מצלמה שלום. טוב, קודם כל אני חייב להודות שזה באמת נורא מוזר לי. כאילו להיות בסיטואציה שאני ככה מדבר על גישה התייחסותית, שאני בכלל באמת גם בא מגישה, אגב, במקור, אם אני ככה כבר מתייחס באיזה שתי מילים לאנליזה שעשיתי, אז היא באמת רבת שנים ועם אותו מטפל, שבעצם בהתחלה הוא היה פרוידיאני ואחר כך הוא עבר להיות לקניאני. אז אני מן הסתם ככה הלכתי בזרם. אז קודם כל באמת אני יכול להגיד שיש הבדל מאוד מאוד גדול. אם אני ככה אגיד בכמה מילים, יש המון מושגים, רק עולם המושגים הוא מאוד מאוד שונה. אבל אם נגיד אנחנו מדברים על רגשות, שכאן זה מאוד להרגיש, אז שם זה בכלל עניין של העברה, עניין של דחפים, וממש לא... סליחה? מתעסקים במילה הזו? לא מתעסקים, הרגש באמת זה משהו שהוא מעובד בתהליך של העברה. שבעצם התפיסה היא שדרך השלכה של המטופל על המטפל מתבצע התהליך של עיבוד הרגשות. ולכן מה שאנחנו רואים כאן, שבצורה הכי מוקצנת ביחס לעמדה הפסיכואנליטית, שפה בעצם הוא ממש בא ואומר לה איך הוא מרגיש את זה, כן, הוא בודק את זה איתה, ואחר כך היא מחזירה את זה אליו. זה ממש לא מה שקורה בשדה הזה. כאילו בשדה הפסיכואנליטי יש העברה שבעצם הרעיון הוא שהמטפל מעודד את המטופל לעלות דרך אסוציאציות חופשיות ודרך, שזה בעצם הבסיס, שזה הדבר הכי משמעותי בגישה. דרך זה הוא מעודד אותו לעלות תכנים מהלא מודע. ובעצם הטכניקה הטיפולית היא כזאת שדרך הפרשנות זה בעצם המקום שבו הוא שואף ליצור את השינוי. וכאן, בגישה האינטרסובייקטיבית, הדגש הוא שונה לגמרי. מגישה שבה יש דגש של המטפל, הוא היודע, הוא המבין, הוא לא משתף במחשבות ורגשות, הגישה יותר סמכותית. כן? כאן אפשר לראות שהוא יותר נעים, הייתי אומר במושגים שלי הוא אפילו מאוד חנון. הוא כאילו משהו בו ככה מאוד רך, מאוד נעים, מאוד עדין, מאוד ככה מנסה להתקרב אליה ולהרגיש אותה. עכשיו, זה לא שזה לא קורה בשדה של המטפלים הפסיכואנליטיים, זה לא שלא מנסים להרגיש ולחוש ולחוות, אבל הכלים הם שונים. אז מצד אחד יש בעצם את הפרשנות, שהיא הכלי המשמעותי, זה בעצם המקום שבו הפסיכואנליזה מדברת על הריפוי. כאילו הריפוי הוא בעצם נמצא במקום שבו נעשית פרשנות של תוכן שהוא לא מודע, והוא הופך להיות מודע. ובשלב השני, מעבר לזה שהתוכן הופך להיות מודע, גם כן נעשה איזשהו תהליך של אינסייט, של תובנה. אולי בהקשר הזה עוד איזשהו מושג שהוא מאוד משמעותי, אם כאן זה עיבוד של כאן ועכשיו, העברה של התחושות, אם נגיד ניקח את שני המוקדים נגיד, שהוא דיבר על הקשר שלה עם האבא שלה והבעלים, והנושא הזה של האמון. אוקיי? כאילו אלה שני פוקוסים שהוא מתייחס אליהם. אז בגישה הפסיכואנליטית אתה לא עובד במפגש אחד ונכנס ככה לשני נושאים שהם כל כך משמעותיים. העבודה היא נעשית בצורה יותר איטית, יותר מדורגת, והפוקוס הוא אחד. אולי פה זה גם כן המקום להגיד איזה מילה על לקאן, שכאילו לקאן בכלל, יותר מפרויד, שהוא לגמרי בא מהמקום שבו, כאשר הוא איתר מקום שבו הוא גילה נושא משמעותי, אז הוא גם עצר את הטיפול. שזה כאילו משהו שבטח כאילו שמעתם עליו, שככה עורר מאוד תעודה וסערה בעולם הטיפול. כאילו פרויד דיבר על טיפול של 45 דקות, אבל אני יכול להגיד שגם בתור מי שחווה את זה, אז כן, כאילו מצאתי את עצמי גם אחרי 10 דקות לך הביתה. עוד לא הרגשתי את השפה, וכאילו רוצה לחשוב. שזה בעצם כאילו הקטע הזה של ה-walking through. כאילו אם פה כאילו זה מאוד כאן ועכשיו, אני מאוד מאבד את הדברים, אז אחד מהדברים המשמעותיים בכלי הזה של הפסיכואנליזה, בגישה הטיפולית,
שעיקר העבודה היא בעצם נעשית מחוץ לחדר. שלומי, אני יכולה אולי רק להוסיף, להשלים? בשיחה שהייתה לנו קודם, לשלומי ולי, חשבנו שבעצם, גם כאן, למרות שזה לא פירוש בצורה הקלאסית שלו, אבל זה סוג של פירוש, כשהוא מפנה את תשומת הלב למה שקורה ביניהם, ואומר מה הוא מרגיש לגבי מה שקורה שם, אז הוא נותן פרשנות משלו למציאות, לאיזה אספקט של המציאות. במובן מסוים, זה גם סוג של התייחסות ללא מודע, אבל באמת הסתכלות על הלא מודע כמשהו אחר לגמרי ממה שאנחנו רגילים לחשוב עליו בצורות, בגישות הקלאסיות, לא משהו שהדחקתי, אלא משהו שמרוב שאני רגילה להתנהל בצורה מסוימת, אני לא נותנת את הדעת עליו. במובן הזה הוא לא מודע. הוא לא מתנסח במילים בכלל. היא כל כך רגילה להיות התומכת והעוזרת והעושה בשביל האנשים, שהאפשרות להישען או געגוע, דיברו פה על געגוע, היא בכלל כשהוא אומר לה, מה היה קורה אם לא היית מטפלת בי? פתאום, וואו, אני חושבת שהיא אולי לרגע מתחילה לגעת באיזשהו פחד עצום שיש לה מהאפשרות, מהכמיהה להישען ולתת לעצמה לרצות את התמיכה, וכמובן הפחד שזה לא יקרה. זה בעצם מנקז הרבה דברים שככה זרה בתוך הפגישה, ועכשיו נתלים למקום הזה. נעמי נותנת באמת פרשנות רחבה על המונח פרשנות, שזה, אולי תגיד מה זה בשבילך פירוש, אינטרפרטציה. אני חושב שהנושא של הפרשנות, בטיפול, כאילו בטיפול הפסיכואנליטי, הפרשנות הוא בעצם הכלי המרכזי. כאילו זה בעצם הרעיון שבעצם אתה נוגע באיזשהו, אם אנחנו נגיד לוקחים מכאן, זה דפוס של יחסים, אז במקום שבו אתה ככה מאתר איזשהו קושי מאוד מאוד משמעותי שמשפיע על היחסים, הנה ממש אפשר לקחת את זה כדוגמה, כאילו הקשר שלה עם האבא ואיך זה משפיע על הקשר שלה עם הבעלים. כן, זה בעלה שנפטר ובעלה הנוכחית. מה היא מביאה מהקשר שהיא חוותה מול אבא לקשר איתם, במקום שבו אתה בעצם נוגע ואתה מכוון, כאילו, לאיך זה משפיע על ההתנהגות שלה בהווה, זה המקום שבעצם שמייצרים את הפרשנות. שבעצם הרעיון הוא שהיא תבין שמה שהיא חוותה שמה, היא בעצם מביאה את זה גם כן לקשר עם הבעל שלה. זה בעצם המקום שבו השאיפה היא ליצור את התובנה. אז זה ככה ממש ככה על רגל אחת. אולי עוד כמה מילים בכל זאת לגבי הניגודיות בין שתי הגישות. דבר ראשון, אני חושב גם מתוך מה שראיתי וגם ממה שראיתי בהמשך, כאילו גם של הסרט וגם מתוך ככה הקריאה, שיש פה הגישה האינטרסובייקטיבית היא מאוד גישה של שני סובייקטים מדברים. שבעצם במקום הזה, כאילו החוויה היא חוויה מאוד של מה שהמטפל חווה, ומה שהוא מרגיש, ומה שהוא מעביר למטופלת, ומה שהיא ככה מעבירה אליו בחזרה. שבעצם זה שונה מאוד מהגישה הדינמית הקלאסית, שבעצם המטפל הוא האישיות, והוא בעצם ככה, זה one man psychology. one person psychology. אולי עוד היבט נוסף ממש בכמה מילים, ככה אמרתי זה תוך כדי, אבל אני רק אגע ברעיון. כאילו, בשאלה נגיד מה מרפא, בשאלה מה מרפא בטיפול, אז הטיפול הפסיכואנליטי כן מדבר על הנושא של האסוציאציות ובעצם הטכניקה של הפרשנות כמה שאנחנו רוצים להשתמש בו כדי להוביל להבנה, לתובנה ולאיזשהו שינוי ככה במבנה הנפשי. לעומת זאת, בחוויה, בגישה האינטרסובייקטיבית זה בעצם היכולת של המטופל לצאת מהמקום, מהעמדה של האובייקט ולהיות במקום של הסובייקט. שזה בעצם השיח בין שני סובייקטים. שפה הגישה ההתייחסותית בעצם משנה, או באה וטוענת גישת היחסי האובייקט הקלאסית, שדיברה על קשר אם-תינוק, שזה בעצם האמא היא האובייקט והילד הוא הסובייקט, בעצם לא. כאילו הם באים ואומרים שזה שיח בין שני סובייקטים. ובמקום שבו המטופל
תופס את העמדה של הסובייקט, והוא מסוגל ככה לחשוף תכנים ולדבר עליהם, אז שמה גם כן יעשה השילוב. יופי. תודה רבה שלום.